הלו לכולם, זה מייק אמתי. אני מאוד מאוד מקווה שאתם אוהבים את את הקטע החדש של החוטים שאני מראה. אני מאוד אוהבת את זה, נכנסתי לזה. אז אני חושבת שזה גם מאוד כיף לי לעשות את זה. ומה שכן, זה המון המון סטיילים של קשירות, יש לזה המון שמות באנגלית, אין לי מושג איך לקרוא לקשירות האלה בעברית, יש לזה שמות, ואני חושבת שזה מאוד מגניב להכין את זה ולעשות את זה, במיוחד לקראת הקיץ, יש עוד זמן עד הקיץ, אבל לקראת הקיץ. ומה שכן, דבר כזה לא תוכלו למצוא בחנות לקנות, אני לא אישית לא ראיתי ולא פגשתי באף מקום. יש דברים שהם מאוד דומים, למשל דברים כמו זה שאני קניתי, נקרא מחוטי אור, או לא יודעת מה, בדיוק מה זה, ובעצם עשיתי את אותו צמיד מאוד מאוד דומה מהחוטים, שזה נקרא צמיד דמקה, זה כן יש לזה שם, זה נקרא דמקה, והוא מדהים מדהים, אני עשיתי אותו עכשיו, וזה עוד קשירה מאוד מגניבה שעוד לא הראיתי. כמובן הראיתי את הצמיד הזה, מאוד חשוב לדעת את הקשירה הזאת, כי בעצם זה הבסיס להמון צמידים אחרים, כי זה מובנה על זה, או נכון, יותר נכון, זה מובנה על זה. אז מי שלא עשה את זה ומתעניין ורוצה ללמוד לעשות צמידים כיפים, אז קודם כל תעשו את הצמיד הזה, תלמדו, לא חייב לתת מושלם, אפילו בלי קליפס, רק ללמוד את הקשירה הזאת. וכמו שהראיתי כבר בקליפ אחר, וידאו אחר, שהראיתי מאיפה קניתי את החוטים במקסטוק, הראיתי גם את הצמידים האלה, מחוטי אור או דמוי אור, שאפשר לעשות את זה גם בצורה אחרת, זה אותו קשירה, אותם אפקטים, מיוחד זה עם החרוזים, זה יותר מזכיר את זה, זה בעצם זה, אוקיי? זהו, אז היום בעצם אני מתלבטת מה להראות לכם, סתם לקחתי שתי צבעים שיהיה לנו נוח וברור, נשים בצד, ויש עוד קשירה שעוד לא עשיתי, את הדמקה אני גם מאוד מאוד רוצה להראות לכם, אבל אני חוששת שאולי טיפה ברמה קצת יותר גבוהה, למרות שזה כמעט אותו דבר כמו זה, רק יש פה איזה משחק עם חוטים, ויש משהו שהוא דומה לזה, עדיין קצת יותר פשוט, נראה לי נלך על זה הפעם, אין לי דוגמה שלו, אז יא, ובעתיד הקרוב אני אראה לכם גם את זה וגם את זה, תכתבו לי אם אתם מעוניינים, מאוד מאוד חשוב לי, וגם אני אראה לכם איך עושים את זה עם האור, במיוחד עם החרוזים, כי זה קצת שונה, טיפה שונה מבחינת תחושה. אורייט, אז יש לי פה שקית של המון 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 חוטים. לקחתי סתם שתי צבעים עכשיו בשביל הדוגמה. אני לא הולכת לעשות, לא יודעת אם אני אעשה צמיד שלם במלואו או רק חלקית להראות לכם את הדוגמה. ועוד משהו מגניב שראיתי, שאני אעשה וידאו בנפרד, זה איך עושים את הסגירה הזאת שאם אין קליפסים. יש כמה גרסאות איך עושים שזה נפתח ונסגר. זה וידאו בנפרד, אני אעשה רק על החלק הזה, וגם יש עם עיגול, אני חושבת שיש, היה לי דוגמה, לא, אין לי דוגמה כרגע, אולי יש לי, רגע, לא חושבת, יש לי גם את הצמיד הזה שלא יצא לי להראות, שזה שוב על אותו בסיס של הצמיד ההוא, רק יש כאילו קו, יש, שוב, בגלל זה אמרתי, הצמיד ההוא מאוד חשוב, הוא בעצם הבסיס, יש לי עוד פה איזה ניסיון שהיה לי, פחות יצא לי טוב. אתם רואים, זה אותו צמיד כל הזמן. אוקיי, בואו נתחיל. איך אנחנו עושים? עכשיו, מי שלא ראה, אני עשיתי לעצמי ממתקן, מתקן כזה שיהיה לי מאוד נוח לקליפסים. מתקן שאני שמה ופשוט זה מאוד מאוד נוח לי עם איזושהי סגירה. אני שמה את זה פה. ושמה בצד השני, קצת קשה את זה, לא מצלם את זה כל כך, רגע, ופשוט נורא נוח לעבוד ככה. עכשיו, אני יודעת שלרובכם אין את האופציה הזאת, אז אני כרגע אזיז את זה הצידה. מה אנחנו רוצים? אמרנו, אני הולכת על ה... אוקיי. עכשיו, יש לי כמה אופציות. בעצם לעשות הכל מצבע אחד, או לחבר חוטים, זה מאוד חשוב. אוקיי, אנחנו נראה לכם. אני לוקחת את החוט הזה, אני טיפ-טיפה, יש כמה גרסאות לחבר חוטים. זה מאוד חשוב גם, אני צריכה לעשות את זה, נראה לי רק על זה וידאו. רגע. אוקיי, אני לוקחת את זה, איפה המספריים שלי, אני צריכה לחבר את החוט.
גוזרת את הבפנים, אוקיי, ומזיזה. ואת זה מכניסה לבפנים. זה קצת כבר שרוף, מכניסה לבפנים. ככה, אוקיי. ומחברת אותם. עם האש מאוד מאוד להיזהר, חברים. מגיל מסוים, עזרה של ההורים, אני טיפה עושה ומועכת. אפשר להשתמש טיפה עם מים שלא להישרף. ומועכת, לא לחכות כמה שניות. זה עניין של תחושה. אוקיי. הופ, לא יצא. אופס, הייתי בטוחה שזה נתפס לי טוב רגע. פשלה. יש עוד שיטה שאני אעשה את זה. רגע, סליחה שזה מעכב לי את העניינים. אני עושה פה, עושה פה, עושה פה, עושה פה, עושה פה, ומהר תופסת ככה. זה ככה תופס את זה, זה גם אופציה. ומחזקת. עכשיו, יש מחט מיוחדת לדברים האלה, שאין לי מושג איפה משיגים, זה בחול. הנה, עכשיו זה נתפס. אוקיי? ברגע שאני עושה ככה וזה לא יוצא, זה נתפס לי. יופי. נתפס, יש לי עכשיו חוט עם בעצם שני חוטים. נזיז את הכל הצידה. עכשיו את החלק הזה אנחנו לא נראה, זה יהיה קשור בפנים. הוא לא רואים אותו בכלל. וואו, זה ארוך נורא. אוקיי. עכשיו אני לוקחת, שמתי את זה פה. קליפסים. אני אראה רגע עם קליפסים ואני אעשה אחד בלי קליפסים, אוקיי? רק שנייה. אוקיי, אני לוקחת את זה, לוקחת מפה, שמה את החלק הזה שהוא לא הפוך, ככה, שהגבעה למעלה, ומכניסה מבפנים, מלמעלה. מכניסה את שני החוטים האלה. אוקיי, הכנסתי. בעצם לוקחת את שתי החוטים, מכניסה לחור. אוקיי. מכניסה לחור. יופי. זה נמצא פה, באיזשהו שלב הוא פשוט ייעלם. כל עוד שזה חזק, זה בסדר. לוקחת את זה. עכשיו, תלוי מה אתם רוצים לעשות, מחזיק מפתחות, צמיד, כל דבר. אני מודדת, אני יודעת שזה האורך שאני צריכה, בדרך כלל, כבר יש לי מדוד. או אתם לוקחים את היד שלכם ופשוט מודדים. קחו בחשבון טיפה, לא להצמיד מדי, כי ברגע שעושים את הקשירות זה נורא מצטמצם. אז קחו בחשבון טיפה יותר גדול. אני לוקח את הצד הזה, הצד השני. זה מאוד ארוך כמו שאתם רואים. אפילו ארוך מדי. הכחול. את זה אני מכניסה בפנים, וגם את הירוק מלמעלה, מלמעלה. אוקיי? יופי. רגע, עכשיו את הכחול נורא ארוך. אוקיי? הכנסתי את שתי אלה. בסדר? רגע. הכנסתי את שתי אלה. עשיתי הפוך, לא נורא. בדרך כלל אני רגילה לכך. לא משנה, עשיתי הפוך. מכניסה לי שתי אלה, ובעצם מודדת לי על היד, סוגרת, מודדת לי על היד, ונותנת שזה לא יהיה צמוד מדי, תנו לזה טיפה רופפות, לאט לאט אתם תגיעו לפעם אחת, ואז תדעו פחות יותר, תמדדו, ותגיעו לזה. גם אחרי קשר ראשון אפשר למדוד את זה על היד. אוקיי. עכשיו יש לי את זה, אני בכוונה לא משתמשת עם החלק הזה שזה יכול להיות לי. מאוד נוח כמו שאתם רואים, מאוד מאוד נוח. אם הייתי משתמשת עם זה, אני שמה את זה פה. משתמשת, אוקיי? ושמה. אתם תתפסו את זה איכשהו ביד, אפשר לעשות. אני כן רוצה להשתמש עם זה, שפשוט יהיה לי הרבה יותר נוח להדריך אתכם. אוקיי, עכשיו, יש המון המון קשירות. אנחנו היום הולכים לעשות, אמרתי, משהו חדש.
חשבתי על זה, זה דומה לזה, אבל זה לא זה. בעצם מה שעושים, אני לוקחת צד אחד, מסובבת לפה, מכניסה, ועושה, רגע, X. דרך אגב, גם אפשר להתחיל ככה צמידים בלי כל קשר, ואז לעשות עם זה, ואז להתחיל את הקשרים. זה נותן סגירה יפה. אוקיי? לקחתי את זה. אותו דבר, לוקחת את זה. זה צמיד מאוד מאוד קל, אבל הוא מאוד מאוד יפה. אחד הפשוטים. אוקיי? סגרתי. אוקיי? עכשיו, אם לא היה לי את זה, פשוט הייתי תופסת ועושה. עכשיו, לוקחת את זה עוד פעם. עושה פה קשר. ושמה. לאט את זה, נתן מין כמו מעבר חצייה. לוקחת את זה, פשוט קשרים. זה גם אימון טוב למי שיש לו בעיות קשר, לקשור. אני ראיתי המון, נתקלתי בילדים שעוד לא יודעים אפילו לסרוך סרוכים. ולהתעסק עם קשרים, וזה ממש לימוד מעולה. אוקיי? עוד הפעם לוקחת את זה. זה צמיד אחד הקלים, והוא יוצא מאוד יפה. נשתדל שזה לא יתבלגן. אוקיי? באיזשהו שלב אתם רואים את רגע, אתם לא רואים. רגע. זה הכי קרוב שיכול. אוקיי? אתם רואים את החלק שחיברנו? פשוט זה יתלבש על זה ולא יראו את זה בכלל. לקחת את זה. עכשיו, ברור שברגע שזה תפוס לי, הרבה יותר קל לי לעבוד, אני לא צריכה להחזיק את זה, אני יכולה פשוט לעשות את זה אפילו נורא נורא מהר. לוקחים את זה. אפשר אפילו לנסות אם בא לכם ואין לכם עכשיו את החוטים האלה, עם חוטי צמר. פשוט קשירות הכי הכי פשוטות. יותר מזה לא יכול להיות פשוט. ולאט לאט זה נותן אפקט מאוד מאוד יפה. אולי הייתי צריכה ככה צבעים טיפה יותר בולטים, שתראו את ה... לוקחים, פשוט מעבירים את החוט מתחת. הם אפילו לא נפגשים. תראו איזה יופי. תמיד קצת למתוח את זה, אנחנו רוצים שזה יהיה יפה. אפשר שוב לא לעשות דווקא צמיד, אפשר לעשות את זה מחזיק מפתחות וכולי וכולי. עכשיו, בגלל שזה טיפה גדול, זה אני יודעת שזה בסדר. זהירו את הכלב שלי הולך לנבוח. מאוד מאוד יפה. וברגע שעושים עם חוטים כאלה, זה גם נותן אפקט, כמובן, מאוד שונה. או אם היה לי שחור לבן, זה בכלל עושה את האפקט של המעבר חצייה. אבל אין לי. יש לי אולי קצת לבן, אבל לא... זה יכול להיות המון המון דברים. עכשיו, כמו שאתם רואים, אין קשר לצבע הוורוד שעשיתי. אני באמת כאילו כרגע יותר עושה להראות לכם, ולא בקטע שאני עכשיו אלבש את זה, רק לזהו. הייתי צריכה לעשות את זה יותר קצר, כי הייתי רוצה להראות לכם איך מסיימים, וזה מאוד מאוד פשוט. אנחנו אולי נסיים את זה וזהו. בשביל הפרוטוקול.
עכשיו, מה שאפשר לעשות מטורף קצת, זה לקחת את זה, ופתאום להתחיל צמיד אחר לגמרי. עכשיו, אם אני רוצה להראות לכם איך עושים את זה, דווקא זה נותן לי רעיון, להראות לכם את זה, ואז להראות לכם את ההתחלה, אתם כבר ראיתם, זה אותה התחלה, זה לא משנה, ואני חושבת שיכולה להראות לכם עכשיו איך עושים את זה בצמיד אחד, שזה יכול להיות מאוד מגניב. כן. אם רוצים. והסגירה הזו, תמיד אותו סגירה, זה לא משנה מה. רק בשביל הפרוטוקול, אני רוצה להראות לכם איך עושים את זה. אני אעשה צמיד בנפרד על זה, אבל רק בשביל להראות לכם, תחשבו עכשיו, זה ההתחלה שלי. בעצם אני לוקחת את החוט הזה. זה ההתחלה, תחשבו שאני פה. אני לוקחת את החוט הזה, שמה מלמטה את החוט, ומכניסה בעיגול. בעצם עושה קשר כזה. כמו שעשינו כאן, רק קשר ככה. לוקחת את זה, אבל לא מלמטה, מלמעלה. אבל לא לגמרי רק את הכחול, אני מכניסה גם לירוק. לירוק, מתחת, ומכניסה לעיגול. ועושה, דרך אגב. ושוב ושוב ושוב. זה רק ככה לפרוטוקול, להראות לכם שזה לא כזה מסובך. ואני אראה את זה בנפרד. אוקיי, אני אגיע לסוף ואני אראה לכם. אוקיי, לפני שעוד לא סיימתי, מה שאני רוצה להראות לכם, שפה החלק שחיברנו את החוט, אוקיי, וכמה פשוט על זה, זה מכסה את זה. צ'יק צ'ק, לא רואים. רואים? יפה הצמיד הזה, כמה הוא פשוט, כמה הוא יפה, באמת. מאוד מאוד אהבתי. זה מזכיר לי את החרב הסמוראי. דרך אגב, אפשר לעשות את זה על חפצים עצמם. אני רוצה לעשות משהו, שקניתי לסקאי, לכלב שלי, רצועה חדשה, ואני רוצה לעטוף את זה. זה אפשר לקחת עכשיו מצית, או כל מיני דברים, ופשוט לעשות על זה את הקשירות האלה, או על כל מיני חפצים. זה גם משהו שאני אכניס. אני אראה את זה לאט לאט. עכשיו, יש דברים שצריכים את המחת המיוחדת, אבל אין לי אותה. אני יכול להיות שאפשר להזמין את זה מחול. זה משהו שאני אולי אנסה לארגן. או בתל אביב, אני אנסה לבדוק איפה אפשר למצוא את הדברים האלה. בטוח יש בארץ איפשהו דברים שקשורים לסטייל הזה. אני מאמינה. עוד שנייה סיימנו. דרך אגב, אפשר לעשות פשוט רצועה לכלב ולהכניס לולה. זה שיש לו על הצוואר, להכניס פה באמצע עכשיו, נגיד יש לי כלב. וואי, כבר לא רואים את הצילום. רגע, אני צריכה לסדר את המצלמה. זה לא מגיע עד הסוף, זה ארוך מדי. רק שנייה. קצת בעיה צילום פה. קלה. אוקיי. נגיד אני רוצה עכשיו לשים לכלב. אני באמצע כאן מכניסה ועושה את הקשרים, ואז יש לי רצועה לכלב לגמרי. של להכניס לו את זה ואת זה על הצוואר, ויש לכם את הקליק-קלק. יש לכם רצועה אלגנטית לכלב. ושוב, על כל קשירה שתחליטו, אבל זה... אני אכין משהו לפי דעתי, ונשוויץ בפארק. סקאי ישוויץ בפארק.
איך לא חשבנו על זה קודם? פשוט מגניב. במקום לקנות. פשוט... יש כאלה שעושים מזה גם חגורות, שעונים, רצועה לשעון. זה נקרא גם צמיד הישרדות. אני הסברתי את זה באחד הווידאויים שלי. עכשיו אתם לא רואים, אז אני לצערי הרב יוציא את זה. רגע, מפה שתוכלו לראות, כי המצלמה לא נכנסת לזה. יו, איזה מגניב כרצועה. איך לא חשבתי על זה? אוקיי. עוד שנייה סיימנו. עד כמה שאפשר. עוד אחד יש לי. מקום לעוד אחד. זהו, נראה לי, אפשר לדחוף פה עוד אחד. אחרון. כמה שאתם יכולים לדחוף, תדחפו. זה מאוד חשוב. עכשיו, האחרון צריך להיות מאוד מאוד חזק. אוקיי? בצורה הזאת. עכשיו, אפשר לקחת מאחורה. זה הצד האחורי, מאחורה. לעשות קשר. אוקיי? לעשות קשר חזק מאוד. אנחנו לא רוצים שאנחנו עוד מעט נעשה שריפה, שזה יהיה מקדימה. לפעמים אין ברירה. לפעמים זה יוצא מקדימה, אבל בגלל שזה קצת עופף, הייתי נותנת לזה חוזק. עכשיו, המון פעמים, מה שאפשר לעשות, לקח את השפיצים האלה וננסות להכניס מתחת. עם פלייר או עם משהו, בגלל זה יש את המחת הזאת, זה מאוד מאוד עוזר, אבל לי אין אותה, כמו שאתם יודעים. ובטח גם לכם לא. אז באמצע עם פלייר אני קצת דוחפת. אתם רואים? ולחייב, אבל זה יעזור מאוד. אותה אחת תופסת ופשוט איכשהו, אופסה, להעביר. כשאני אעשה את השריפה זה יהיה פה וזה שוב, יש לזה הרבה יותר ביטחון. אפשר לקחת גם אחד אחר. ננסה, זה לא פשוט. ניקח אותו אחד כבר. אוקיי. יש עוד שיטות שאפשר יהיה לעשות את זה, אבל זהו. זה קצת ארוך יותר. אוקיי, ברגע שעשינו את זה, זה קצת נותן לי יותר ביטחון. ברגע שאני שורפת, הצד היפה הוא פה. עכשיו, הצמידים האלה מתאימים לבנים ובנות כאחד. אתם בוחרים... אוי, יצא לי בול. סוף סוף זה לא יצא לי לא קטן, לא גדול. חבל שעשיתי את זה ועוד, למרות שאני... יש לי נטייה... אוי, זה יצא ממש יפה. יש לי נטייה כמו שצבעתי, כמו, זה כבר קצת ירד, אני צריכה לבדוק, לסדר את זה. אני רגע יורד את זה. אפשר לצבוע אותם, מקסימום במקרה הכי גרוע. וואו, אבל זה יצא, וואו, יפה דווקא, אני חושבת שאני כן אלך עם זה. הוא ממש יצא לי יפה. ממש יפה. אלה מדהימים גם, אני מאוד אוהבת אותם. שמתי את זה, זה קצת יצא לי קטן. אז שמתי אותו על הבקבוק שהוא קצת התרחב. אבל הוא מאוד יפה גם על היד. אני אראה לכם רגע. בואו נראה אם הוא קצת נמתח. לאט לאט זה נמתח. יודעים מים פה, שם. רגע. או, זה כן, זה הגדיל את זה קצת. אפילו מדי. זה ממש, עכשיו זה מעולה. עכשיו זה ממש יפה. גם זה כבר, גם אתה לא צריך את זה. יותר. איזה יופי. וואי, הצמיד הזה מאלף. אני ממש אהבתי אותו. אני חייבת להראות לכם איך עושים את זה. אבל תתאמנו קודם על זה. אתם חייבים להתאמן על זה בשביל זה. חייבים. גם זה יפה. עכשיו, יופי. זה גם יצא מגניב. נוריד הכל רגע.
זה היה בקבוק טוב הדבר הזה. מצאתי את זה במקרה פה. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים לשרוף את כל העסק. אני לוקחת את זה. אני חותכת את ה... מה שכבר זה, אני שמה בסקית החוטים כבר... החוטים החתוכים שלי. ואנחנו רוצים לשרוף את זה. עכשיו, בזהירות, בזהירות, בזהירות. להשתמש עם, עם מים קצת, עם, אפשר עם משהו אחר, לא עם האצבעות, אוקיי? בעצם, או עושה עיגול, או עושה איזשהו סוג של הדבקה. צריך מאוד מאוד להיזהר. עכשיו, בגלל שפה עשיתם קשר חזק והכל פה עם קשרים, אין סיבה שזה ייפרם. עכשיו, וגם אם חלילה, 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 זה ייפרם באיזשהו שלב, זה רק חוט ואפשר לעשות את זה שוב. זה כל הכיף. עכשיו, רואים פה, אין לי כלום, הכל נקי, הכל מסודר. אחלה של צמיד. עוד צמיד לאוסף. וואו, הוא ממש פשוט ויפה. הוא באמת עיצוב יפה. אתם רואים, הוא מאוד מזכיר את זה, אבל לזה יש קשירה טיפה שונה. עכשיו, כשאני אעשה את זה, אני אעשה את זה לא עם שחור, שתוכלו לראות את, ה... את הקשירה. אם יש לכם כלב קטן או חתול, לא, לא, לחתול אל תשימו, זה יכול להיות מאוד מסוכן, אבל לכלב זה יכול להיות יופי של רצועה. לא כזה קטן, כן, לא לחנוק אותו. דרך אגב, למדוד כלב שלא יהיה לו צמוד על הצוואר, זה לפחות 2 או 3 אצבעות שאתם בודקים לו שיהיה לו אוויר. כי לפעמים אני רואה כלבים יותר מדי הדוק להם. אורייט, אז זה כל הצמידים. יש לי עוד כמה, אבל הם יצאו לי פחות מוצלחים. אלה צמידים שאני אוהבת וגם הולכת איתם פה ושם. עכשיו בחורף קצת יותר קשה, אבל לקיץ, איזה כיף יהיה. כן. יש בזה משהו שמזכיר את הגומיות, אבל שונה. הגומיות עם השנים הן מתפוררות. אין איזה, אין, אי אפשר, זה בלתי נמנע. אבל כן, ואותו דבר אפשר לעשות כמובן עם הצמידים האלה, הקטנים יותר. אורייט. זהו, מייקים טים, עוד וידאו כיפי. מקווה שאתם אוהבים, באמת, אני אשמח שתכתבו לי, כי אני נכנסתי לזה. בטירוף. All right. Bye, לכולם.